שכן כאשר אדם קרוב לדברי עבירה ומתרחק הוא מן התורה והמצוות, לאט לאט מתחיל לעבוד אלוהים אחרים אשר לא קיימים, ויבוא מדחי אל דחי. למה זה קורה? שימו לב, אני אתן לכם איזה משל יפה כזה. כשאדם יודע, סתם דוגמה, שאסור לשמוע זמר פלוני, והזמר הזה מחטיא את הרבים, איך הוא מתיר לעצמו להתחנף אליו? איך הוא מתיר לעצמו גישה אליו, אם זה לשמיעה, אם זה לכל מיני קרבה אליו, כדי ליהנות ממנו? בדיוק, אורית, את ברוך השם זכית, באמת יש בה חוכמה, שבעלך זכה, תמסרי לו דש ממני, אמן. תזכי תמיד לחיים טובים ומאושרים, פרנסה בשפע. אומרת אורית דבר יפה, כדי לקרב את הרגש שלך כלפי האדם, אפילו שהוא מחטיא הרבים, מה אתה אומר? אתה אומר, זה בן אדם טוב, הוא גם מניח תפילים מדי פעם, יש לו נשמה טובה, גם תורם הרבה. מה אתה בעצם עושה? אתה מוצא בו נקודות טובות, לא בשביל למצוא בו נקודות טובות, בשביל להכשיר את השרץ, שימו לב, בסדר? לאט לאט מתחיל לעבוד אלוהים אחרים אשר לא קיימים, זאת אומרת, אתה מפתח אצלך רגש מסוים של אהבה כלפיו, וכי, שאם אתה שומע, תגיד, מה, אני שומע מחטיא רבים? לא, הוא גם עושה מצוות. הוא גם בן אדם טוב, אז אני יכול לשמוע אותו, זאת אומרת, אתה משכנע את עצמך ומנקה את המצפון. שימו לב, על אותו משקל בצד האחר. כשבן אדם מתאהב באישה, והוא לא יכול להתחתן איתה, נגיד הוא כהן, והיא גרושה, ואז יש לו פה קונפליקט. אני אוהב אותה, לא יכול להתחתן איתה. בני אדם שרוצים להתיר לעצמם דברים, והם יודעים שחזל אוסרים. מה הם אומרים? מי אין חזל? חזל לא ידעו, לא קיבלו. ירידת הדורות. זאת אומרת, למה הם בעצם אומרים את זה? למה בעצם הם אומרים את זה? המטרה הפנימית והנסתרת שלהם זה התנתקות מתורה ומצוות. זה התנתקות מהתחייבויות. זה התנתקות, הם רוצים מותרות, או שלא רק מותרות. הם רוצים לבוא ולומר, אני לא חייב את זה, את זה ואת זה, רוצים להתנקות מזה, כי זה מפריע להם בתודעה. אז כשבן אדם רוצה להתיר לעצמו דברים, והוא כבר נסחב לאיזה עבירה, ההתאהבות בעבירה היא זאת שתגרום לו לכפור בחזל. ההתאהבות בעבירה היא זו שתגרום לו לכפור ביסודי התורה. למה המקובלים חולקים על שישה יסודות התורה של הרמב״ם? למה חלק מהם לא הסכימו עם הרמב״ם? למה? כי יש להם התאהבות במגיה, במיסטיקה, בספירות, שזה יותר גרוע מהנצרות, תכף אנחנו נסביר. בדיוק למה הם היו חייבים לכפור במשהו כדי להתיר משהו. על היסוד הזה, תראו איזה יופי. רוב מצוות התורה והעזרות, לא ללכת עם גויה, לא ללכת עם פנויה, לא ללכת עם אישה נשואה, רוב מצוות התורה, למה הם באו? כדי להרחיק מעבודה זרה. מה קשור? מה קשור תפילין לעבודה זרה? מה קשור קורבן לעבודה זרה? מה קשור ללכת למועדון לעבודה זרה? בא לי להתפרק במועדון, בא לי לרקוד. מה קשור? אלא מה? כשאתה תהיה במועדון ואתה תבין שעשית איסור, בן אדם לא רוצה לדעת שהוא עובר על איסורים. הוא לא יכול לחיות עם המצפון לדעת שהוא עשה איסור. איך אני אחיה עם עצמי לדעת שאני ממרא את השם? מה הוא עושה? הוא אומר לא. כן, לא, הוא גם אומר לא. מותר ללכת למועדון. מה פתאום? מה זה לא אסור? כל מה שאמרו זה במקום כזה, כזה וכזה. מותר גם לראות טלוויזיה. למה היה לחזל טלוויזיה? מה מותר? מה בעיה לצפות בכל מיני תוכניות זימתיות? זאת אומרת, איפה אנחנו רואים את זה? בפעם הראשונה איפה ראינו את זה, ירון? איפה ראינו את זה, ירון? בפעם הראשונה שעם ישראל עשו את המהלך הזה? עגל! לא עבדו ישראל את העגל, אלא כדי להתיר להם את העריות. מה זה עריות? מה זה עריות? אח ואחות! אח ואחות! עריות זה אח ואחות! לא עשו, לא עבדו עם ישראל עבודה זרה, אלא כדי שיהיו עם אחותיהם. הם לא האמינו בעבודה זרה, הם ראו יציאת מצרים. הם ראו את הקדוש ברוך הוא מביא להם תורה. הם ראו את הקולות הלפידים. אלא מה? הם עשו את זה כדי להגיד, למה? אלה אלוהינו, אלו. למה אלה אלוהינו? למה? כי זה מתיר. כי זה נותן. זה מפרנס. זה נותן לי. זה נותן לי קהל. זה נותן לי מעמד. זה נותן לי אנשים. זה נותן לי כבוד. אז זה בסדר. אבל אם האלוהים שלי נותן לי את מה שאני רוצה, הייתי עובד את האלוהים שלי. זה לא נקרא עובד השם. זה עובד על השם.
זה היסוד. זאת אומרת, למה כל כך חשוב הביטחון בשם יתברך? למה כל כך חשוב? כי הביטחון מה הוא מדביק אותך לבורא עולם. וכן כתב רבנו הטהור, היסוד החמישי שהוא התעלה, הוא אשר הועיל לעובדו, לרוממו, לפרסם גדולתו ולמשמעתו, והם עושים כלמטה שלמה שלמטה ממנו במציאות. לא מפרסמים, לא עובדים, לא מבקשים, לא למלאכים, לא להרים, לא לשמש, לא לכוכבים, לא משביעים שום דבר. זה היסוד החמישי. והכוכבים והגלגלים והיסודות וכל מה שהורכם מהם, לפי שכולם מודבעים בפעולותיהם, אין להם שלטון ולא בחירה, אלא רצונו התעלה. אתה מבקש ממלאך פלוני שיקה את פלוני, הוא יכול להקות אותו אם השם לא רוצה? מה זה הדבר הזה? אז אתה עובד עבודה זרה, פולסי די נורה, עובדי עבודה זרה כל אלה, הם שומדים לכל התורה כולה. אין להם שלטון ולא בחירה, והם עושים אותם אמצעים להגיע בהם אליו. אפילו אתה אומר, אני רוצה את השם יתברך, בסך הכל אני מבקש מהמלאך, תן לי רפואה. זה בשביל שאני אלמד עוד שעה תורה. מלאך פלוני, תן לי כוח ללמוד תורה. עבודה זרה. אתה כופר בכל התורה, שכל המודל...